היי, אני אמיר מרגלית, והיום נעבור על כמה מהתכונות החדשות באבלטון לייב 9. אני עומד להדגים לכם איך אני גורם לרעיונות המוזיקליים שלי להגיע למצב של קטע מוזיקלי, ומהר מאוד יחסית. אז בואו נתחיל. יש אנשים שאוהבים לשיר במקלחת, אני לא. אבל אני עושה ביטבוקס במקום, וככה מגיעים לי רעיונות לגרובים מגניבים. אז מה שיש לי כאן זה ערוץ אודיו, ובתוכו אודיו קליפ שהקלטתי מיד כשיצאתי מהמקלחת. בואו נשמע. אוקיי, אז מה שאני עושה עכשיו, אני לוחץ עליו כפתור ימני ובוחר Convert Drums to New MIDI Track. הפעולה הזאת מנתחת את המידע באודיו והופכת אותו למידי, תוך כדי שהיא מבדילה בין קיק, סנר והייטס, ואפילו מתאימה את הוולוסיטי לעוצמות הנכונות. וזה חוסך לי המון זמן, אני לא צריך לכתוב את הגרוב שלי בעכבר ולנסות לשחזר את הפיל שיש לי, אני פשוט שר אותו. אני אתקן רק את הוולוסיטי של הקיק והסנר כדי שלא יהיו כל כך דינמיים. ואני גם רואה שהסנר שלי טיפה מאחר, אז אני מזיז אותו לגריד. אני יכול עכשיו לגרור תווים והם חופשיים והם גם נצמדים לגריד, זה גם אופציה חדשה באבלטון לייב 9. אני רוצה להחליף את הקיט התופים הזה באחר, זה נחמד, אבל אני רוצה אחר. ולכן אני אפתח את הבראוזר החדש של לייב 9 כדי לבחור סאונד שאני אוהב. בבראוזר החדש, כמו שאתם רואים, קל הרבה יותר לחפש וגם למצוא סאונדים. אני רק מקיש את האותיות הראשונות ולייב כבר מביאה אותי למקום הרצוי. ובנוסף, עכשיו אפשר לשמוע את הקיטים והסאונדים מתוך הבראוזר אפילו בלי לטעון אותם. שזה משמעותי בעיקר אם אנחנו עובדים עם כלים שהם מרובי סמפלים שלוקח להם המון זמן להיטען. אז טענתי את הקיט התופים הזה, Acoustified Kit 02, שהוא אחד מבין 3,000 סאונדים החדשים שהם מגיעים יחד עם לייב 9 סוויט. אני רוצה לשלוח רק את הסנר לריברב, ככה כאפקט, באמצעות הקונטרולר שלי, ממש ככה. ואני רוצה להמשיך לעבוד עם האפקט הזה ולשחרר את היד שלי מהנוב. דבר נוסף שחדש בלייב 9 היא האפשרות לבצע Session Automation Recording. מה שמאפשר לי להקליט תנועות של פרמטרים בתוך ה-Session View ולא רק ב-Arrangement View כמו שהכרנו בלייב 8. אז אני אלחץ על ה-Session Record Button, הכפתור הזה כאן, ואשלח את אחת המכות של הסנר לריברב עם הקונטרולר שלי. ואפשר לראות שהתנועה שלי ממש הוקלטה לתוך הקליפ. אוקיי, נחמד. אני רוצה להחליף את ההי-האטס במשהו קצת יותר מעניין, אז אני ניגש שוב לבראוזר ומחפש ההי-האטס, מחפש HH, ומיד כשאני מקליד ניתן לראות שלייב כבר נותנת לי תוצאות חיפוש. הכלי שאני מחפש הוא הכלי הזה. Drum Synth HH, Drum Synth Hi-Hat, שהוא שייך ל-Max for Live. Max for Live היא מוצר תומך, שקיים כבר מאז לייב 8, והיא פועלת באינטגרציה מושלמת עם לייב, ומאפשרת למשתמש, בעצם לנו, לבנות בעצמו כלי נגינה, אודיו אפקטס, מידי אפקטס וכלי עזר שמרחיבים את היכולות של לייב. Max for Live מגיעה עכשיו כחלק מחבילת ה-Live 9 Suite, עם המון כלים ואפקטים חדשים שפותחו במיוחד עבור לייב 9, וגם כמובן אפשר לבנות כלים בעצמכם ולתכנת, או להוריד מהמאגרים שאנשים בונים ומעלים את זה לאינטרנט. אז אני אקח את הכלי הקטן הזה ואשים אותו במקום ההי-האט של הקיט, ואכוון כאן כמה פרמטרים. אני רוצה שהערכים של הוולוסיטי פה ישפיעו על הדיקיי, על הזמן של הדיקיי, וככה זה ייצור לי סאונד הרבה יותר דינמי. אוקיי. עלה לי גם לא מזמן איזה רעיון לבייסליין שהקלטתי למחשב. אני זוכר שקראתי לו בשם אמיר. אני אחפש. הנה זה. עכשיו אני רק אהפוך את המידע שהוקלט באודיו למלודיה. כפתור ימני, Convert Melody to New MIDI Track.
ואני רק אתקן כאן את המקומות שבהם זייפתי. יש סיבה שאני לא שר במקלחת, אפילו לי קשה לשמוע את זה. וגם אעשה quantize לתווים כדי שישבו יחד עם הגרוב תופים. אוקיי. אני אחליף את הסאונד הזה לסאונד בס מתאים יותר. כמו שאמרתי מקודם, Live 9 Suite מגיעה עם המון חבילות סאונדים, אז אני אחפש את המילה בס, ואני יכול כאן גם לצמצם את החיפוש שלי רק לחבילות האלו, ואחת החבילות שאני אוהב היא Retro Synths. והנה סאונד שהתאים לי פחות או יותר. הסאונד שלו קצת דינמי מדי, אז אני אחפש קומפרסור, פעמיים Enter, והנה הקומפרסור המחודש של Live. אני רוצה להראות לכם תצוגה חדשה. אפשר לראות כאן את הסיגנל שנכנס לתוך הקומפרסור, וקו כתום שמייצג את ה-threshold. וכשאני מושך את הקו כלפי מטה, אפשר לראות בבירור כמה אנחנו מקמפרסים בתצוגה של הקו הצהוב העליון. עוד דבר שאני רוצה לעשות הוא לקמפרס רק את התדרים הנמוכים של הבאס כשהקיק נשמע. אבל הפעם אני אעשה את זה באמצעות ה-Multiband Dynamics, שבלייב 9 יש לו גם אפשרות סיידצ'יין. אז אני אקח את ה-Multiband Dynamics ואכוון לי סיידצ'יין מהקיק, ואכוון את הפרמטרים כדי שרק התדרים הנמוכים יושפעו. אני רוצה לחזור עכשיו לתופים. והפעם נשים עליהם קומפרסור חדש, שפותח בשילוב עם חברת סייטומיק. הקומפרסור הזה נקרא The Glue, והוא מבוסס על קומפרסורים בריטיים מקונסולות אנלוגיות מפורסמות בשנות ה-80. הוא נשמע מעולה בעיקר על תופים, אבל גם על הסטריאו בס ועוד דברים אחרים. ממש מדביק את הדברים ככה יפה. אני אוהב את הפריסט הזה, Drum Full Parallel, וכבר מרגישים את ההבדל, שומעים? עכשיו התופים שלי נשמעים טוב, אבל הם קצת יבשים מדי, ואני רוצה להכניס אותם לחלל מסוים, אז אני אקח את ה-Convolution Reverb החדש של Max for Live, שמגיע גם הוא כחלק מחבילת ה-Live Suite, כמו כל שאר הדברים האחרים של Max for Live, שמגיעים יחד עם Live 9 Suite. והנה, הוא נשמע מצוין, יש בו דגימות של חללים מאוד מעניינים, כמו כנסיות, חללים שמיוחדים לתופים, להקלטות של ריברבים לתופים, פלייט ריברבס, ספרינג ריברבס, ואפילו אפשר לדגום בעצמכם חללים ולהכניס לתוכו. אני אוהב מאוד את הפריסטים מהקבוצה של Made for Drums. בערכים עדינים הם נותנים עומק לתופים ועובי. אוקיי, עכשיו יש לנו בס ותופים שנשמעים טוב, אבל חסרה לי הרמוניה. אז אני אחפש לי מקור השראה בבראוזר. ובבראוזר החדש של לייב אפשר לגרור לתוכו תיקיות שאנחנו משתמשים בהן די הרבה, ולסמן אותם כמועדפים. וכך אפשר למצוא את הדגימה שאנחנו מחפשים הרבה יותר מהר מבלייב 8. למשל, עכשיו אני זוכר שהקלטתי כמה אקורדים מתוך יצירה של אריק סטי, אבל אני לא זוכר מה שם הקובץ, אבל אני כן יודע איפה שמרתי אותו. בתיקיית סמפלס אודיו. והיא נמצאת כבר במועדפים שלי. הנה זה. אוקיי, convert harmony to a new MIDI track. ובואו נשמע את זה. מעולה.
אני רק אערוך כאן מספר תיקונים כדי שיתאים לי לטופים ולבייסליין. שני כפתורים חדשים שנוספו למידי אדיטור הם Invert Notes ו-Reverse Notes. Reverse Notes יהפוך את תזמון תווי המידי כך שהראשון יעבור להיות האחרון והאחרון יהפוך להיות הראשון. ו-Invert Notes יהפוך את גובה הצליל, את הפיץ', כך שהתו הגבוה ביותר יוחלף בנמוך ביותר והנמוך ביותר יוחלף עם הגבוה ביותר. כל עוד אין לי תווים מסומנים בתוך המידי קליפ, הפעולות האלה יתייחסו לכל התווים בקליפ. אוקיי, אז אני אשתמש בריברס וגם בכפתור הלגאטו החדש, שמדביק ומעריך בעצם כל תו עד למצב שהוא נוגע בתו הבא. אני רוצה להשתמש באקורדים האלה, אבל בסאונד קצת אחר וקצת יותר קצר, קופצני, שמח. אז אני מקצר את זה. אקורדים קופצניים על האוף ביטים, זה משהו שאני תמיד אוהב. אני אמשיך גם לאקורד השני ככה. רק אני אסדר אותם כמו שצריך. אוקיי, אני רואה שהאקורדים לא מסתדרים לי טוב עם הבאס, אני אנסה לעשות רוורס, בואו נראה. יופי. ואז אני מחפש בבראוזר פסנתר חשמלי, והנה משהו שנראה לי יתאים. EP Faceplant. Electric Piano Faceplant. אוקיי, בואו נשמע. מעולה, פחות או יותר מה שאני רוצה. אז אני רוצה לעבוד קצת על הסאונד של הפסנתר החשמלי הזה, אז בואו ניקח את ה-EQ8, שגם הוא עבר שדרוג רציני מאוד, והדבר הראשון שאפשר לראות הוא הספקטרום אנלייזר, שמופיע עכשיו בתוך ה-EQ8, מה שעוזר לנו לזהות תדרים בעייתיים ולהנמיך אותם, ולראות בזמן אמת איך הסאונד מגיב לשינויים שלנו. אפשר להרחיב אותו למסך המרכזי, כדי לראות ולערוך על מסך גדול יותר, זה ממש נוח. בנוסף לפילטרים, כל הפילטרים שנבנו מחדש ונשמעים עכשיו הרבה יותר טוב וגם צורכים עכשיו פחות CPU, יש שני פילטרים חדשים שנוספו, והם 48 dB low cut ו-48 dB high cut, שזה מאפשר לנו לעשות חיתוכים ממש חדים על הסאונדים שלנו כדי לחתוך תדרים נמוכים או גבוהים. אוקיי, אני רוצה ליצור כמה שינויים במספר קליפים כדי שיהיו לי אופציות מוזיקליות לשחק איתם. אז דבר ראשון, אני רוצה לייצר כמה קליפים שונים של טופים, אז אני הולך לקליפ של הטופים ואני מעריך את הלופ מתיבה אחת לשתי תיבות. ואני עושה את זה בעזרת הכפתור החדש שנמצא בכל קליפ מידי, Duplicate Loop. זה הכפתור החדש, והוא ישכפל את הלופ וגם יגדיל את הסוגריים לתיחום החדש. עכשיו אני יכול בקלות לשנות ולהוסיף תפקידי טופים שונים. קצת הייטים על 1/32.
נראה לי שאני אוסיף פה כמה קלפים, זה יכול לתת ככה פיל יותר מגניב לתופים. אני אוסיף פה עוד אחד. ואני אמחק בקליפ הזה את השליחה של הסנר לריברב, זה קצת יותר מדי רטוב. יופי, נשמע מגניב. אחד הדברים שגרמו לי להתאהב באבלטון הוא מעטפות הקליפים. אני תמיד משתמש בהן. אז אני רוצה לחזור לדגימת הפסנתר של אריק סאטי, ולקחת מכאן רק לופ קטן. ואני אכתוב מודולציה פשוטה על הווליום. והשיפור המשמעותי כאן הוא שיש עכשיו אפשרות להשתמש בשיפועים בכל מעטפת, גם בסשן ויו וגם ב-arrangement view. זאת אומרת, גם על מעטפות בתוך הקליפים וגם על אוטומציות שאתם עושים ב-arrangement view. אוקיי, עכשיו כשיש לי מספר רעיונות מוזיקליים, הגיע הזמן להקליט. כמו שאנחנו מכירים, לייב מקליטה כל פעולה שנבצע בסשן ויו לתוך ציר הזמן ב-arrangement view, וכבר יש לנו התחלה של קטע מוזיקלי. בלייב 9 נוספה גם האופציה לתפוס זמן מתוך ה-arrangement ולהכניס אותו לתוך הסשן בתור סצנה חדשה. בואו תראו. פשוט מסמנים לופ של הזמן שאותו אנחנו רוצים להכניס כסצנה חדשה, ולוחצים כפתור ימני Consolidate Time to New Scene. והפעולה הזאת מאפשרת לנו להעביר בקלות את השירים שלנו לסשן ויו לצורך הופעה חיה. זאת אומרת, אני יכול לקחת את הבית ואת הפזמון בנפרד ולהכניס אותם כסצנות נפרדות ישר מתוך ה-arrangement לסשן ויו. והיא גם תשמור לנו על כל האוטומציות ושינויי הפרמטרים לאורך הזמן. אוקיי, אז זה באמת היה על קצה המזלג על כמה מהתכונות החדשות בלייב 9. אז דיברנו על הפיכת אודיו למידי, הקלטת אוטומציות בסשן ויו, דיברנו על הבראוזר החדש וחבילות הסאונדים, השיפורים בעריכת מידי ובעריכת מעטפות, דיברנו על Max for Live שמגיע עכשיו כחלק מ-Live Suite, Live 9 Suite, והשיפורים באודיו אפקטס והגלו קומפרסור החדש,
ואופציית ה-Consolidate Time to New Scene. דברים שלא הספקנו לעבור עליהם זה הגייט המחודש, קיצורי הדרך החדשים במקלדת, ועוד כמה תכונות חדשות ומעניינות שמזרזות לנו בהרבה את התהליך של מעבר מרעיון מוזיקלי למוזיקה אמיתית. זהו, אני מקווה שנהנתם. ביי ביי, תודה.